תמיד האמנת בכוחה של ישראל, בכישרונותיה ובאומץ ליבם של אזרחיה. התנגדת בתוקף לכל גילויי חולשה. גם בימים של סבל ומכאוב זעמת על קטני אמונה. לא במקרה הובלת בדרך השלום, וטוב שכך. פרידה מעזר ויצמן, שהיה מפקד חיל האוויר משנת אלף... ודעי לך, את לא לבד, משום שאור עקיבא תמיד עומדת לצדך. דברים בשם המשפחה, מבי הבת, הגברת מיכל יופה. כן, אבל מתחילה פה השיירה, מפה, הנה ארון. מה יש לך? זה הזרים שם? עודד. יעלוך מכתב ישו צהריים, יפול מצדך אל... המשמר ידגל את נשקו. דגל, שיק! טען! אש! טען! אש!